בפרשת השבוע, בפרשת שלח לך, או שלח, בפרשה של השבוע. פרשת שלח, то есть послане. בדרך אגב, ברוך יפה מאוד, דרשה מאוד יפה הוא נתן. כן, ברוך, который делал сейчас недельную главу, נהניתי מאוד לשמוע את זה. Я очень рад был это слышать от тебя, слава Богу. אבל יש פה משהו מאוד מעניין בשפה של של התורה. Что-то очень важное в языке Торы. שימו לב שכתוב, בואו נסתכל על זה קצת בצורה טיפ-טיפה יותר עמוקה למספר דקות. Давайте посмотрим что-то очень и так внутри. וידבר אדוני אל משה לאמור. И сказал Господь Моисею, говоря. שלח לך. Пошли себе. Сейчас, секунду, я открою это место. שימו לב למילה הזאת, לך. שלח לך. תשלח לך. Пошли себе. איפה כבר שמענו את המילים האלה? לך. יפה מאוד. שמענו את המילים האלה. תסתכל בעברית, עזוב את התרגום, לא צריך. לא, לא, אני צריך לראות מה אתה מתכוון. מה, אתה לא יודע עברית? לא, אני יודע. אני מה, ישעיהו אחד? אנחנו ב-13:1. במדבר, פרק 13, פסוק א'. הכל מסובך ברוסית. למה זה הכל מסובך? כי רוסים אנשים מסובכים. בסדר גמור. אתה במדינה, במקום טוב. שימו לב מה שכתוב. וידבר אדוני אל משה לאמור, שלח לך אנשים. И сказал Господь Моисею, говоря, пошли от себя. עכשיו, יש פה רמז לשוני, בלשון הקודש, של המילים, שלח לך, שקשורות למילים, לך לך. вот эти слова, שלח לך, пошли от себя, они связаны со словами, לך לך, иди ради себя. מי זוכר, איפה כתוב, לך לך, מארצך, ממולדתך, מארץ אביך, איפה כתוב את זה? ספר בראשית. על אברהם אבינו. על אברהם אבינו, בראשית פרק 12. יפה מאוד, קיבלת נקודה. выиграли телевизор сегодня. Это Бытие 12 глава. אנחנו חייבים להבין את הסיפור, את מה שקורה פה היום. Мы должны понять то, о чем идет речь сегодня. מנקודת מבט של נבואה. Пророческой точки зрения. למה אנחנו לומדים תורה? Почему мы учим Тору? כי כתוב בסוף התורה, בספר דברים, פרק 34. Что в книге Второзакония, 34 глава. ולא קם נביא כמשה בישראל. Что не будет больше другого пророка, такого как Моисей. צריך ממש לעשות סוויץ' בראש, ולהבין שאנחנו לומדים תורה, תתייחסו לתורה כספר נבואה. פשוט מאוד ככה. Когда мы изучаем Тору, смотрите на Тору как на пророческую книгу. למה? כי משה הוא הנביא הגדול ביותר בישראל. זה מה שנאמר. Почему Моисей? Потому что он был самый большой среди... בואו נבין את הפסוקים האלה מבחינת נבואה. Давайте посмотрим на эти стихи с точки с пророческой перспективы. Эфо Израиль. Где Израиль в этот момент? Чем шумим это милим шлах леха. Эфо Израиль. Где они находятся в этот момент? במדבר. В пустыне они находятся. בלשון חזל, המדבר מייצג את הגלות. На языке комментариев, пустыня обозначает изгнание. Эрец ха-кодеш, а земля Израиль, מייצגת את הגאולה. Обозначает спасение. ואנחנו חייבים להסתכל איך אנחנו מגיעים מגולה. И мы должны понять, как мы приходим из рассеяния, изгнания. לגאולה. В спасение, в избавление. מה ההבדל בין המילה גולה למילה גאולה? Какая связь между словами с рассеяние и спасение? זה בדיוק אותה מילה, גולה וגאולה. На иврите это одно и то же слово, גולה וגאולה. ההבדל ביניהם זה רק עוד אחת, זה עוד א'. Разница всего в одной букве, в букве Алиф. השאלה שבאמת שאנחנו חייבים לענות, להסתכל עליה פה, איך אנחנו מגיעים מגלות רוחנית, מגלות פיזית, לגאולה. И вопрос, который волнует нас, как же мы осуществляем переход от рабства к спасению, от гуля легиула? מי מאמין פה שהגאולה שלהם שלמה? А кто верит сейчас, что ваше спасение полное? אנחנו כולנו מאמינים בישוע. Мы все же верим в Иешуа. נכון? Конечно. מי מאמין שהגאולה שלהם שלמה? А мы же верим, что наше спасение полное. לא אני. Но не я. הרשו לי לחדש לכם. Позвольте что-то вам объяснить. שהגאולה של אף אחד בחדר פה לא מלאה.
что спасение любого человека, находящегося здесь, еще не закончено. Аршули лецотет мянави Ирмияу. Я сейчас процитирую вам что-то из пророка Иеремии. Ирмияу 31, пасук 30. Ирмияу 31 глава. רגע. ואני אהיה מהר היום, כי אני לא רגיל לתת דרשות ב-40 דקות. מה זה 40 כן, דקות? כן, זה כן. כלום לשיעור תורה. כן, אצלי כן, כל שיעור כן. תורה זה לפחות 3 שעות. כן, אתה חופשי, 3 שעות. כן. הנה בימים באים נאום אדוני, וקראתי את בית ישראל ואת בית יהודה, ברית חדשה. Но вот завет, который я заключил с Домом Израиля после дней этих, говорит Господь, вложу закон мой и так далее. Элоим ифтех брит хадаша. Господь заключает с нами, обещает нам Новый Завет. Давай, чтобы симу лев, брита хадаша, Элоим акнесия. А Новый Завет, он не с церковью здесь. Элоим агоим. И также не с народом Слиха, а брита хадаша, им ам Исраэль. А Новый Завет, который описан здесь в Иеремии, это народ Израиля. לא כברית אשר קראתי עם אבותם ביום החזיקי בידם להוציא מארץ מצרים אשר המה הפרו את בריתי ואנוכי בעלתי בם נאום אדוני. Да. В общем, потому что они нарушили закон мой, но я пошлю им Новый Завет. Амен. והוא ממשיך, תראה, בפסוק 33, ושים לב מה הוא אומר על הברית החדשה הזאת. כן. הוא אומר, ולא ילמדו עוד איש את רעהו, איש את אחיו לאמור, דעו את אדוני כי כולם ידעו אותי למקטנם ועד גדולם, נאום אדוני, כי אסלח לעוונם ולחטאתם לא אזכור עוד. И не будут более учить каждый ближнего своего, говорят, познайте Господа, и все от малого до большого будут знать меня. Мы знаем эти места. Афтаха шела брита хадаша азот, и афтаха клалит леколам Исраэль. И обетование о Новом Завете – это общее обетование для всего Израиля. Вумер, анахну нида шанахну ба брита хадаша. Он говорит, мы знаем, что мы в Новом Завете. שכל אחד בעם ישראל, כל יהודי, чтобы каждый еврей, каждый израильтянин, מקטנה והגדולה, כולם ידעו אותי. От маленького до большого, все будут знать меня. הברית הזאת, לצערי הרב, Новый Завет, עדיין לא התמלא. Еще не наступил. בבחינה אישית, כל אחד ואחד מאיתנו יכול להיות בברית חדשה, אבל הברית הזאת לא מלאה, כי היא ברית כללית של כל עם ישראל. Лично, на индивидуальном уровне это наступает с человеком, но на национальном уровне всей страны это еще не пришло. Дерех агав, זה הסיבה ששאול אמר בגרת אל הרומים, פרק 11, אני מאמין שכל ישראל יבשע. Это причина, по которой апостол Павел учит нас, что весь Израиль спасется, не просто израильтянин один, а народ. קודם כל אנחנו חייבים להפר ולהבין שהנקודה של לצאת מגולה ולהגיע לגאולה זה משהו שכל עם ישראל יחווה ביחד. Вот этот путь от рабства до спасения – это национальный путь Израиля, который он проделает в конечном итоге. התפקיד של היהדות המשיחית. И призвание мессианского движения. הסיבה שיש לנו יהדות משיחית בציון. Причина, по которой существует мессианский путь на Сион. זה למעשה להזיז את כל עם ישראל מהמדבר לארץ המובטחת. духовно перевести весь народ Израиля из состояния пустыни в состояние обетованной земли. רגע, אנחנו בארץ המובטחת. Но мы уже находимся. אני ישבתי אתמול עם יהודי חרדי. אתמול, אתמול. Я вчера сидел с одним ортодоксальным евреем. והוא אמר לי, תסתכל. Он говорит, смотри. ישבנו בארומה. Мы сидели в одном ресторане. הוא אמר לי, זה הארץ המובטחת. ארומה זה הארץ המובטחת. Смотри, ארומה это, что это? Земля обетованная. הוא אמר לי, תסתכל. דווקא אוכל טוב. אוכל טוב. כן. Он говорит, смотри. דגל ישראל, смотри, флаг Израиля. ירושלים, смотри, Иерусалим. אנשים צוחקים, а люди. יש לנו שגשוג כלכלי. У нас тут проблемы финансовые. אנחנו כבר בגאולה. Мы уже находимся в процессе избавления. Мы уже здесь. אנא תבינו שמה שהוא אמר זה דבר מסוכן מאוד. А то, что он сказал, это очень опасно на самом. כי יש עוד לגאולה. Потому что есть что-то еще надо прибавить. יש עוד דברים בגאולה שהם יותר עמוקים מארומה. Есть דברים, которые намного глубже, чем просто хороший ресторан в Израиле. הדעת של האלוקות, הדעת הכללית של כל עם ישראל, של הקדוש ברוך הוא. Это общее знание о Всевышнем, всего народа Израиля. צפניה, הנביא צפניה אומר את זה אפילו כך, הוא אומר שביום הזה הוא יהפוך את כל השפות, לא נדבר יותר רוסית ולא יידיש ולא שטויות, כולם ידברו עברית.
и пророк Сафония говорит, что Бог даст в последние времена один язык. שהגאולה הכללית תגיע, הרבה דברים ישתנו. Этот язык иврит. А когда спасение придет, многие вещи изменятся. איזה כיף, אני לא אצטרך שאולג יתרגם לי. Как прекрасно, даже не нуждаюсь, чтобы Олег меня переводил. מה נעשה, אולג, לא יודע איך נעשה את השיעורים שלנו. Не знаю, что же теперь делать, как быть с нашими уроками. טוב, נשב בבית מדרש של המשיח. טוב. Мы будем сидеть в доме учения Машиаха. Амен. השאלה שאנחנו חייבים לשאול את עצמנו בתור יהודים משיחיים, а вопрос, который мы должны спросить себя как евреев, мессианских евреев. איך אנחנו מזיזים את הרכבת מהמדבר, מהגולה לתוך הארץ המובטחת? Как же мы сдвинем этот вагон с рабства в спасение? דרך אגב, יום יום אנחנו מתפללים בתור יהודים בשחרית, מנחה וערבית. Кстати, мы как евреи все время молимся три раза в день, утром, в обед и вечером. אנחנו אומרים ברוך אתה אדוני. говорим Господь ты всемогущий. אלוהינו מלך העולם. אלוהינו מלך העולם. המחזיר שכינתו לציון. возвращающий свое присутствие на Сион. כאילו הגאולה לא, אפילו שאנחנו בארץ ישראל, הגאולה עדיין לא הגיעה, בגלל זה אנחנו מתפללים שהשכינה תחזור לציון בגדולותה. физически в Израиле, но ещё слава не пришла. השאלה איך אנחנו מחזירים אותה? הוופרוס как мы это привели? שהוא אומר פה בפסוק שלח לך, когда он говорит здесь в стихе שלח לך, זה כמו לך לך. это как לך לך. שאברהם התחיל ללכת, когда Авраам начал свой путь. הוא התכונן לברית החדשה, לברית שאלוהים נתן לו, זה ברית חדשה. он был приготовлен уже к новому завету, к завету, который обновит его. יש לנו פה תמונה נבואית לברית חדשה. у нас здесь пророческая картина путь Авраама к новому. אבל ההתמלאות של הברית החדשה פה קורית רק כשעם ישראל נכנס לארץ הקודש. Но исполнение фактического нового завета происходит тогда, когда Израиль возвращается в свою землю. אתם יודעים, בתורה יש 613 מצוות. Вы знаете, что в Торе есть 613. מתוך 613 מצוות, 248, אני חושב. 248 из них. אי אפשר לעשות מחוץ לארץ ישראל בכלל. невозможно исполнить снаружи Израиля. עוד שליש אי אפשר לעשות בלי בית מקדש. еще треть невозможно исполнить без храма. בגלל זה אלוהים פה אומר, תתכוננו לברית החדשה. поэтому Господь говорит, вы должны себя подготовить к новому завету. בגלל זה אנחנו חייבים ללמוד מאברהם אבינו, איך אברהם מתכונן ואיך אברהם נכנס לברית החדשה. поэтому мы должны посмотреть на Авраама и учиться, как Авраам вошел в новый завет. זאת הסיבה, דרך אגב, ששאול מסביר למאמינים שאתם נכנסים לברית עם המשיח. поэтому Павел учит нас, когда вы входите в завет с Машиахом, דרך אברהם, что вы должны входить это как Авраам. לך לך, как Авраам шёл. שלח לך, שלח לך, לך לך. מי רוצה להיכנס לברית החדשה הזאת? кто хочет же зайти в этот новый завет? קודם כל, הדבר הראשון, אם אתם רוצים להיכנס לברית החדשה, אנחנו חייבים לא להתכחש לעובדות, למציאות של העם היהודי היום. אנחנו חייבים לא להתכחש לעובדות. когда мы хотим зайти в новый завет здесь в Израиле, мы должны себя как бы игнорировать от всех вещей, которых мы видим. העובדה האמיתית שאפילו בתור יהודים משיחים, הגאולה שלנו לא שלמה היום, כי ישוע עוד לא חזר והוא לא מילא את כל הנפקויות, נקודה. и причина, по которой спасение еще не пришло в полной мере, и Новый Завет еще не исполнился до конца, это причина о том, что народ Израиля еще не вошел до конца в свое обетование. כל הנקודה של ישוע לתלמידים שלו, כל הנקודה של ישוע לתלמידים שלו, все вещи, которые ישוע говорил своим ученикам, הוא אומר להם, מלכות השמיים בקרבכם. он говорит, царство Божие внутри вас. מה הפירוש בקרבכם, מלכות השמיים? מה הוא התכוון? что он имеет в виду, когда он говорит внутри вас? הוא אומר, אתה לא חייב להיות במדבר. во-первых, ты не должен быть в пустыне. אתה יכול לעבור, אתה יכול להיכנס לארץ המובטחת היום, עכשיו. ты можешь сейчас двинуться в обетованную землю. ואז התלמידים רואים את ישוע ורואים אותו עולה השמיים ויורד ועולה. они смотрят на него, как он поднимается на небо и приходит. ואומר לו, יופי ישוע, סוף כל סוף הגעת לתקן הכל. и они говорят, как хорошо ישוע, наконец ты пришел все исправить. ישוע אומר להם, הצחקתם אותי. он говорит им, вот вы меня рассмешили. אני לא הולך לתקן הכל. я не иду, чтобы все исправить. אתם תתקנו. вы должны исправить. ואני אגיד לכם, איך תתקנו? вы идите и исправляйте. אני נותן לכם את מתנת רוח הקודש, הוא אומר. я даю вам дары Святого Духа, идите.
לא שתדברו בלשונות. Не просто бормотайте на языках. לא שירד לכם זהב מהשמיים. Не просто золото дождём с перьями. לא שתזכו בלוטו. Не просто выиграть в лотерейный билет. נתתי לכם את מתנת רוח הקודש. Я дал вам дар духа. שתלכו ותתקנו. Чтобы вы шли и исправили. ותכינו את כל עם ישראל לברית החדשה. Весь Израиль к новому завету. שימו לב למילה פה. Обратите внимание на слово. מילה אחת מאוד חשובה. Одно очень важное слово. המילה ישלח. А слово иди. אני עובד הרבה מאוד עם חבדניקים. Я очень много с хабадниками. שאני עובד עם חבדניקים, אתה יודע איך הם נקראים? החבדניקים נקראים שליחים. Вы знаете, как хабадники называются? Они называются посланниками, апостолами. אתה אומר זה אפוסטל, אבל זה לא. זה לא תרגום נכון. Это неправильный תרגום апостолы. בואו נבין את המילה פה. Давайте посмотрим корень этого слова. שמשה שולח אותם. Когда Моисей посылает их. והוא אומר להם שלח לך. המילה שליחות בשורשה. Слово шлиху, то есть посланничество в своем корне. אומר שאתה שולח מישהו למטרה ספציפית. Речь идет о том, что ты посылаешь кого-то с особенным предназначением. ביהדות אנחנו קוראים לזה שליח ציבור. В иврите это звучит шалиях цибур, то есть посланник общественности. Ма тафкид шела шалиях цибур? А какое предназначение общественного послания? А тафкид шела шалиях цибур, ани агид лахем машу, шиулай ядхим отхем по. Назначение вот такого посланника удивит вас. Элоим медабер ваомер лех ла тикансу ла арец амуфтахат. Господь говорит, идите, зайдите в землю обетованную. Тиру им адама това. Посмотрите, земля хорошая. И ло това. Может быть плохая. Ма айом еш лану мелафефоним, агваниот. מה יש לנו היום? Может быть, огурцы, помидоры сегодня, может быть, найти. מה אתם צוחקים? Что вы смеетесь? אתם חושבים שאלוהים לא ידע? Вы думаете, Господь не знал, что там? אלוהים ידע טוב מאוד, לאן הוא מביא אותם? Господь знал точно, что там есть. אלוהים מכיר את הארץ המובטחת יותר מכל אחד אחר. Господь знает землю Израиля лучше, чем кто-либо из нас. הנקודה פה, הנקודה פה זה לא להיכנס לארץ, זאת בכלל לא הנקודה. הפריצ'ינה את הניפוסטה וזמלו פריטי, ניווהתם סוי. הנקודה זה במילה שליח. הפריצ'ינה זדס, ואת ואתם סלובי שליח. הוא שלח אותם. תויס פסלל איך. שהם יחזרו. שטובה אני וזרטיליס. ויחזקו את העם. שטובה אני וקריפילי נרות. ויחינו את העם. и чтобы они приготовили. המטרה האמיתית פה הייתה להכין את עם ישראל. Цель – это приготовить народ Израиля. זה תפקיד מאוד מאוד ספציפי. Вот оно, назначение. היהדות המשיחית היום יש לה תפקיד מאוד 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 ספציפי. המסיאנское движение имеет специфическое предназначение. הגעתי למסקנה. Я пришел к заключению. וזה מסקנה קשה וכואבת. И это заключение, оно такое, ну, болезненное. עם ישראל לא מוכן היום לקבל את המשיח. Народ Израиля сегодня, к сожалению, не готов принять. תעשו שמיניות ונעשה שמיניות. עם ישראל לא מוכן לקבל היום. Не знаю, делайте что угодно, какие угодно проекты. אבל האם האשמה, אני רוצה שתחשבו על זה בשבת, האם האשמה של עם ישראל או האשמה היא של השליח? Чья это вина? Вина Израиля или вина посланников? אני חושב שהאשמה פה היא משליחים. Мне кажется, что вина здесь лежит на делателях. העניין של השליחות זה העניין של היהודים המשיחיים. Вот это причина делания, причина послания. אני רואה פה תמונה מאוד מאוד נבואית. Я вижу здесь пророческую картину. של עם ישראל בגלות רוחנית היום. Что народ Израиля в духовном рабстве сегодня. ומרגלים שנכנסים. И разведчики, когда они приходят. ומביאים בחזרה את הדוח. לעם ישראל. И тогда они назад со своим посланием выходят. מי זה אלה שמביאים את הדוח? Кто вот эти, которые возвращаются со своим заключением? זה גוף המשיח. Это как раз есть тело Мессии. יש לנו בחירה היום לעשות בתור יהודים משיחים? У нас есть сегодня выбор как мессианский. האם אנחנו נהיה כעשרת המרגלים או אנחנו נהיה כיהושע בן נון וכלב בן יפונה? מי אנחנו? Будем ли мы сегодня как 10 вот этих вот или как двое? היהדות המשיחית חייבת להחליט מי
אנחנו. И мессианская община должна выбрать сегодня и решить, кто она. 10 вот этих или двое. אני אסביר את זה. זה מאוד חשוב להבין את זה. объяснить вам это, это очень важно понять. כולם מבינים עד עכשיו, בסדר? Вам все понятно до сегодняшнего момента? לא מסר קל פה. Ничего здесь страшного. שימו לב למילה הזאת, שליחות. Обратите внимание на это слово שליחות. אנחנו חלק מגוף המשיח, אנחנו חייבים להבין מהי השליחות שלנו. Если мы часть тела Мессии, мы обязательно должны понять, что такое посланничество. איך אנחנו נבין את זה? Как же понять это? בפעם הראשונה שהמילה שליח, שליחות מופיעה, האם מישהו יודע איפה היא מופיעה? Вы знаете, где первый раз звучит это слово? Ла-ла-ла-ла-ла. Тут речь идет уже о фараоне, тут разговор... בבריאה. В самом творении. בואו אני אראה לכם משהו מדהים. В самом начале, в книге Бытия. בואו, מהר, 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 נלך לבראשית פרק 8. Берешит, 8 глава, Бытие, 8 глава. Парашат Нох, яфе меод. Недельная глава о Ное. Кулану йодим это сипур шел Мабул Нох. Мы все знаем этот рассказ о Ное. Сим лев ле машу мадхим. Это пасук. Обратите внимание на что-то очень интересное. Тавкидену лаафех ле шлихим. Наша задача быть посланниками. Бо нире мау шалиях амити. А кто же такой самый настоящий посланник. Сим лев ле перек шмоне пасук шмоне. Восьмая глава, восьмой стих. Ва ишлах эт айона меито лирот акелу амай меал пне адама. И потом выпустил от себя голубя, чтобы видеть, сошла ли вода с лица земли. Ушалах эт айона. Он выпустил голубя. Лирот им амай мярду. Чтобы голубь увидел, опустилась ли вода. Ла йона. יש שליחות. Даже у голубя есть посланничество. הדבר היחידי שמעניין את היונה זה למלות את השליחות. И то, для чего это было сделано с голубем, это исполнить это предназначение. אני כבר הגעתי ל-52 מדינות. Я уже в 52 страны был. ואני מסתכל ב-52 מדינות. בכל מדינה שאני מגיע, יש שליח חב"ד. В каждой стране, в которой я был, в Питере, везде есть представительство Хабада. А ещё это мата тфкит שלכם. Я спрашиваю у них, какое ваше предназначение? Лемалот эт ашлихут шараби натанли. Исполнить посланничество, которое раби Милюбавич. Раби Милюбавич дал нам. והם מצליחים. И они, вы знаете, преуспевают. עד כמה אנחנו צריכים להצליח? Но мы еще больше должны преуспевать. הרבי שלנו לא קבור בניו יורק. Наш раввин не в Нью-Йорке похоронен. הרבי שלנו קם לתחייה. Наш раввин воскрес из мертвых. הרבי שלנו היה פה בארץ ישראל. Он был здесь, в Израиле. עד כמה אנחנו חייבים להיות דבקים בשליחות שהוא נתן לנו? Насколько больше мы должны быть трудолюбивы в посланничестве. אני מאמין שבאמת. Я верю, что действительно. קהילת דרך ואמת. Что община דרך ואמת. היא עכשיו קהילה של שליחות, היא בדרגה לגמרי אחרת. Она сейчас на другом уровне, на уровне послания. אני חושב שאלוהים נתן עכשיו לאולג. Я думаю, что Бог сейчас Олегу. שליחות מיוחדת. Необычное послание. אנחנו תכף נדבר על זה גם כן. Мы сейчас об этом поговорим. אל תירדמו היום, זה לא תוי שבת טובה להירדם. Да, вам не нужно засыпать, еще шаббат не закончился. שימו לב, וישלח את היונה, הוא שלח את היונה. И он отпустил голубя. ותשים לב לפסוק הבא, מאוד מדהים. Смотрите на следующий стих, очень интересный. ולא מצא היונה מנוח לכף רגלה, ותשב אליו אל התיבה, כי מים על פני כל הארץ, נכון? Но голуб не нашел места покоя для ног своих и возвратился к нему в ковчег. הזמן לא היה נכון לגאולה. А время не было подходящее для избавления. אבל היונה לא הפסיקה. Но голуб не прекратил. היונה הלכה. Голубь пошёл. והיונה חזרה. И голубь возвратился. לפעמים אנחנו לא נצליח. И мы иногда даже не справимся. לפעמים אנחנו נהיה כמו היונה, נלך ונראה מים ונראה צרות ונראה בעיות וזה יהיה קשה. לפעמים זה יקרה לנו. Мы похожи на этого голубя. Нас посылают, мы приходим ни с чем. Это тоже происходит так, к сожалению. שימו לב אבל למשהו פה יפה. Но обратите внимание, что-то очень интересное происходит здесь. וישלח ידו ויקחה ויביא אותה אל התיבה. רגע, וישלח ידו. פסוק 9. תשע.
Ага. И он простил руку свою, взял его и принял к себе в ковчег. זה נבואי הפסוק הזה. А вот это очень пророческий стих. כמו שנוח, как Ной, הכניס אותה לתחנת דלק. Он как бы ее на подзаправку принял. נורא, עכשיו. Она там свой бензин истратила, говорит, иди назад, заправься у меня еще раз. Лама? Почему? כי נוח, потому что Ной, נוח בעברית, המילה נוח שהשווי של ה-58. אהה, слово Ной по гематрии это 58. מה אנחנו קוראים לישוע? Как мы ישוע называем? יימח שמו וזכרו אומרים. ביהדות האורתודוקסית. Да, противники в ортодоксальном иудаизме называют его יימח שמו, то есть вот аббревиатура этих слов. מה זה יימח בגימטריה? Что такое יימח вот в этой гематрии? 58. Тоже 58. שאנחנו השליחים של המשיח. Когда мы посланники Иисуса. אפילו אם אנחנו לא נצליח. Но даже когда мы. אפילו אם נחשל. Даже когда мы бывает неуспех у нас. לא נורא, אפשר לחזור תמיד למשיח. Это не страшно, мы можем всегда возвратиться назад к Мессии. והוא יכול לשים בתוכנו בטריה חדשה ולתדלק אותנו מההתחלה. Он меняет нам батареи и снова мы в путь. יש בזה הרבה חסד. Много милости здесь. אל תפחדו להיחשל. Не бойтесь неудач. אבל הנה, שימו לב, זה עכשיו הגעתי לפסוק המדהים. И я сейчас пришел к самому интересному. וישלח ידו והביא אותה. החזיר אותה לטבע. Да, и простил руку свою, взял его и принял себе в ковчег. ויחל עוד שבעת ימים אחרים, ויוסף שלח את היונה מן הטבע. И помедлил еще семь дней других, и опять выпустил голубя из ковчега. ותבוא אליו היונה לעת ערב, והנה עלה זית טרף, טרף בפיה, וידע נוח כי כלו המים מעל הארץ. Голубь возвратился к нему в вечернее время, и вот свежий масличный лист во рту у него, и Ной узнал, что вода сошла с земли. בפעם השנייה היא כן תצליח. И во второй раз эта голубица действительно имеет успех. אני יודע שגם אפילו בקהילה פה, я знаю, что даже здесь, в общине, היה לכם הרבה ניצחונות, было много побед, היה לכם הרבה הפסדים. И было много неудач. אבל תבינו, כל אחד מהדברים האלה, כל פעם שהולכים ובאים, זה מערכה, זה לא כל המלחמה, זה לא כל הסיפור פה. И все вот эти процессы, кто ушел, кто пришел, кто пришел, это все только процесс, это еще не битва. עכשיו אני רוצה שתבינו את זה טוב טוב. Я хочу, чтобы вы сейчас поняли очень правильно. יש שאלה עמוקה בפרשת השבוע. Есть глубочайший вопрос в этой недельной главе. Сделайте мой микрофон попроще. Симу ла маше, который по параша по. Иш, иш. Иш, эхад, иш, эхад, лемате. מה זה אומר? מה זה איש אחד, איש אחד למטה? כתוב על כל אחד מהם, נכון? כן, איש אחד, איש אחד למטה. קשדי, קשדי. זה כמו להגיד בפוסח. זה כמו להגיד בסלנג בעברית. אלנה. מה זה להגיד איש אחד, איש אחד? Что такое каждый, каждый? Это כמו להגיד גבר, גבר. Это все равно, что сказать каждый человек. אלה הקליברים, אלה הגדולים, אלה התותחים. Вот это значение, оно как бы вот они великие. זה לא סתם היו אנשים שבאו והלכו, צריכים להבין, זה הגדולים שלנו. Это были предводители колена, это не просто были обычные люди. השאלה שאנחנו חייבים לשאול את עצמנו השבת הזאת, а вопрос, который мы должны спросить себя в этот שבת, איך יכול להיות שהגדולים, как מתוך בני ישראל, как может быть такое, чтобы вот эти вот главы, איך יכול להיות שהם נכשלו? Как может быть такое, что они не справились? אני לא מבין איך זה יכול להיות שהם נכשלו. Они не справились, самые великие люди в Израиле. וקלב, и вот этот Калев, שלא היה יהודי, הוא לא היה יהודי, קלב. Калев вообще не был евреем. והושע ששמו נהפך לישוע, и Осия, которого имя было переведено на Иисус, איך יכול להיות שהם כן הצליחו? И как это может быть, что такие обычные, они в конечном итоге преуспели? מה הקשר ליונה? И какая связь с голубем, который заправлялся? יש פה סוד גדול, חברים. Есть здесь огромная тайна. חזל באו ודרשו ואמרו לנו, למה הם נכשלו? Так еврейские мудрецы объясняют нам, почему они проиграли. הם בגלות, נכון? הם במדבר, נכון? אני פוסטיני, אני ישוב הסגנני, אני נבנותרי. אבל למרות שהם במדבר, שהם במדבר, но несмотря на то, что они в пустыне, החיים שלהם לא רעים בכלל. А ихняя жизнь не такая плохая? יש להם את הענן.
У них есть облако. Есть להם את האש. У них есть огонь. הם מקבלים את המן ואת הסלב. Они получают манну и перья. מקבלים пенсион мале. У них полный пенсион. הם בבית אברהם. אני вообще отдыхаю. החיים שלהם לא כל כך מסובכים במדבר. Жизнь их прекрасна, ничего сложного. נכון, הם הולכים במדבר, אבל יש להם צל כל הזמן. Они как настоящие евреи очень хорошо устроились. У них тенечек в пустыне, все. לא רע להם. Совсем неплохо. חזל באים ומסבירים משהו אדיר. Еврейские мудрецы объясняют здесь нам. הם אומרים למרות שהם הלכו, и они говорят, несмотря на то, что они пошли. הם לא הלכו בציפייה. Они не пошли в ожидании. שיש עוד. Что есть еще. שאלוהים ייתן להם משהו יותר טוב. Что Господь даст больше, чем то, что у них есть. זה כמו שמשה ככה דחף אותם. Моисей как будто их вытолкнул, но они вообще не хотели даже. הבעיה לא הייתה שהם הגיעו וראו את הארץ המובטחת. הבעיה הייתה לפני זה. А проблема не в том, что они пришли в Израиль, увидели там, испугались, возвратились от страха. Не в этом причина. דרך אגב, איפה הבעיה התחילה לפני זה? А в чем? Откуда началась эта проблема? שימו לב למה שחזל אמרו. בפרשה, בפרק 12 שבוע שעבר, העונש של מרים. Прошла недельная глава о наказании Мирьям. לשון הרע. Злоречие. ידברו נגד משה, הלשון הרע נכנס בתוך בני ישראל, וזה כבר השורש הבעיה התחילה שם. Злоречие, которое было выпущено Мирьям против Моисея, תיזהרו טוב, осталось внутри общества. תיזהרו טוב טוב לא לדבר לשון הרע, כי לשון הרע למעשה עוצרת את השליחות מאנשים אחרים. זה מסוכן מאוד. Можно что-то понимать или нет, но злоречие остается в стане, и оно продолжает работать, чтобы посланники не преуспели. ופה בפרשת השבוע, הוא אומר, וישלח אותם משה ממדבר פרן, על פי אדוני, ומגיעים אל פי אדוני? Да. Пошли от себя людей, и послал он, где это על פי? פסוק שלוש. כולם אנשים, ראשי בני ישראל הם? Все они колено Израиля, все они великие. תבינו משהו. поймите что-то. הם לא התנהגו כמו היונה. אני не вели себя как этот голубь. הם היו בתחנת הדלק. אני были на заправке. יותר מדי זמן. Слишком много времени. אתם יודעים מה שקורה למכונית שחונה, חונה ב... Это похоже на машину, которая через много времени на стоянке застряла. Потом ешла мехонит авак. А и когда она стоит, она пылью покрывает. Потом стартер лопоел. А и уже стартер не заводится. Везе, алха мехонит. И все уже, машина уже заржавела. Все бедюк абая. В этом была причина. Шела мераглим. Этих соглядатаев. Эм несу анашим пассивим. Они превратились в пассивных, довольных людей. הם הלכו, אבל הם לא הלכו בציפייה. אני פשלי, но они не пошли с ожиданием. השאלה שלי אליכם היום. Вопрос мой, который я хочу задать вам сейчас. האם אתם מצפים לעוד? Если вы ожидаете больше. האם אתם מאמינים שיש עוד? Вы ожидаете больше. О, נחמד, אנחנו באים בשבת. Здесь так хорошо, мы приходим в шаббат. שרים ככה עם עולה. Олег нам поет здесь. נהנים. Мы радуемся здесь. עושים לחיים. עושים לחיים. וזהו, נגמר. Все, у нас уже все есть. Куда нам еще больше? שלום עליך. זהו. שלום עליך. יש עוד. Еврейское счастье. Есть больше. Есть ещё больше. Есть עוד לגוף המשיח. Есть больше тела Мессии. וכן, אנחנו צריכים עוד פעם לצאת החוצה. Не страшно, что нам нужно снова выйти из нашего. אבל אנחנו נאמין שביום אחד מהימים הענף זית יחזור הביתה וכל ישראל יבשע. И мы верим, что все облако возвратится славы в Израиль и весь народ спасет. אנחנו חייבים להתקדם קדימה. אסור לנו לעצור, אסור לנו להפסיק, אסור לנו לנוח. Нельзя нам отдыхать, нельзя нам это быть в таком состоянии. Мы должны двигаться вперед. אתם מקשיבים? אמן? Вы слушаете меня? כולם מבינים, נכון? Вы все понимаете, о чем я? כן, חמש דקות, בדיוק. У меня еще есть 5 минут, слава Богу. Какие вы добрые. חמודה. שימו לב, הוא השתמש בכלב בן יפונה. Он использует כלב сына Ефунова. מי זה כלב בן יפונה? Кто такой כלב вообще сын Ефунова? כלב. Это вообще слово כלב, собака. יכול להשתמש בכלב. פיוס. למה? כי הכלב הוא תמיד ירוץ ויביא לך את הכדור חזרה. Знаете, что собака делает? Она бежит, хватает мяч, возвращает назад. הכלב שלי יתמוטט, אני אזרוק לו את הכדור, יחזיר לי חזרה, תמיד. Даже если собака будет умирать, она все равно побежит и принесет мяч. מה זה המילה כלב? קול?
לב. Но. כולו לב. Но слово калев ещё имеет одно объяснение. Умале балев. Это по полнота сердца. אלוהים מחפש היום אנשים לא רק עם שכל, אנשים מלאים בלב. Господь ищет сегодня не только людей, у которых мозг, а у которых сердце. אנחנו חייבים לשרת עם הלב. Мы должны служить сердцем. אנחנו חייבים לצאת למסע עם הלב. Мы должны выйти в нашу миссию с сердцем. סליחה, רק בגלל שאנחנו פה בשבת. Но из-за того, что мы, извините, здесь только в субботу. זה לא אומר שאנחנו באמת במסע החוצה. Это не значит, что мы уже с посланничеством. הם עשו הכל בסדר, הם הלכו, אבל הציפייה שלהם, הלב שלהם לא היה במקום הנכון. Они шли, конечно, они оставили свои дома, свой тенечек, пошли, но они ничего не ожидали. הציפייה שלהם מתה. А их ожидание умерло. היה לי שבוע מזעזע. У меня была очень странная неделя. עם יהודים משיחיים בכל הארץ. С мессианскими верующими в Израиле. איזה יוהרה. Какая обнадеживающая. איזה יוהרה. אנחנו נושענו. Они говорят, мы спасены. אנחנו במקום טוב כבר. Мы уже вошли в спасение. У нас уже все хорошо. הכלה מוכנה. А невеста готова. סליחה, אם הכלה מוכנה. אז איפה החתן? היה גבוה, יש לי ניבסטה גטובה, אתה גדי ז'ניך? הקלה לא מוכנה, כי אם הקלה הייתה מוכנה, ישוע כבר היה מגיע! ניבסטה לא גטובה, יש לי ניבסטה בלה גטובה, ז'ניך בוז'י פרישול. זה משל, כמו להגיד, אני כבר טוב לי, אני עם ישוע, טוב לי, הנה, היד שלי, אם ישוע הכניס אותי הביתה, טוב לי איתו! אתה חרשו, כך מי פולזוימסה, נשמי חרושמי סלבמי, נס גספות יוז'י ספס, ישוע, נס פש, בואו נזהר, טוב, טוב, לא ליפול למלכודת הזאת! פז'לסטה, будьте осторожны, чтобы в это не попасть. אנחנו חייבים לפרוץ החוצה. Мы хотим אחד משמות המשיח ביהדות הוא הפורץ. Одно из имен Мессии это человек, который делает прорыв. ואנחנו חייבים לפרוץ, ואני עובד מאוד טוב עם אולג. Я, в принципе, рад этому, я очень хорошо с Олегом работаю. בגלל של אולג. Потому что Олег... אולי אין לו את הקהילה הכי גדולה בקרב דוברי רוסית. Может, у него нет самого большого собрания среди здесь русскоговорящих. אבל הוא פורץ דרך. Но он тот, кто идет вперед. הוא פורץ דרך. Он тот, кто идет в прорыв. ואנחנו אולי לא מבינים את זה. Может быть, мы еще даже этого не понимаем. אבל אתם תבינו את זה. Но вы обязательно это еще поймете. מאוד בקרוב. Еще скоро поймете. בשנת 2015, אני אספר לכם בקצרה, בשניים, שלושה משפטים על העמותה שלנו. ב-2015 לא היה לי כסף. У меня не было никаких денег. אבל אלוהים אמר לי, но Господь сказал мне, אני שולח אותך, я посылаю тебя, ללמד תורה ויהדות, я посылаю тебя учить Тору из Израиля, בכל העולם, на весь мир, תחת חסותו של ישוע, דרך הנקודת מבט של, של, של המשיחיות, ליהודי ולגוי. Я посылаю тебя, чтобы ты учил через Мессию евреев и язычников. בדרך אגב, אתם רואים פה את ישוע וכלב. שניהם, יהודי וגוי, עובדים ביחד. Вы видите здесь даже в этих посланниках. בשביל שהגאולה תגיע, צריכים גם יהודי וגם גוי, צריכים את שניהם, ברוך השם. Да, вы видите в этих посланниках Калева и Ишуа, еврея и язычника. И также и здесь мы нужны друг другу. В 2015 году הקמנו ישיבה. Мы подняли школу, ישיבу. הקמנו ישיבה שהתחילה עם 10 אנשים. Которая началась с 10 человек. ב-2016 זה כבר הגיע ל-100 אנשים. В 2016 году это уже было 100 человек. ב-2017 זה הגיע ל-300 אנשים. В 2017 году было уже 300 человек. ב-2018 הגיע ל-500 אנשים. В 2018 году было уже 500. עכשיו אנחנו כבר קרוב ל-700 איש. Мы уже 700 человек, наша школа. 150 קהילות. 150 общин. של יהודים וגויים. Евреев и язычников. אולג בא אליי לפני שנה, שנה וחצי. גוט נזאת, אולג פרישול כמנה. וראיתי שאולג מתחיל להתחזק בתורה. היה עובידל כך, אולג נצ'נה ובהבנה. פטורי, תבינו שלאלוהים כבר היה לו תוכנית לזה. יהו גוספדה אוז'ה ביל פלן נאט. ממזמן. עשינו את זה, לא היה לנו אפילו שקל, לא אגורה. У нас не было даже копейки ни одной. Элоим берех отану. Господь благословил нас. Ве меот альфей доллар, акол шулам, бедерех альтивит, акол. И сотни тысяч долларов, все было оплачено невероятным образом. Бенисим. Чудеса. Они лось сапер сейчас в школе Исим, вот бенисим вен и флаут. Я не могу вам все это рассказать, но это действительно чудесно. Лифней ке шиша ходашим, шмона ходашим улай. И 6-8 месяцев назад. Амарти ле Олег. Я сказал Олегу.
שאני לא מת על העם הרוסי במיוחד. Вообще я не очень впечатлён русскоязычным народом. Because חצי מהמשפחה שלי מווילנה. Но часть моей семьи она из Вильны. אני לא, אף פעם לא התחברתי אליהם, כי הם דיברו רוסית ויידיש. אמרתי לאולג שאלוהים שלח אותו לחיי בשביל שיעשה לעשות לי תיקון על כל הדברים שלא חשבתי. אז הוא מתקן עכשיו, הוא מתקן את הרושם עכשיו, ברוך השם. אני סתם צוחק, דרך אגב. אבל האדון כבר הבין את התוכנית. Но Господь уже знал весь этот. ואולג אמר, בוא נתחיל ללמד תורה כל שבוע באינטרנט לאנשים. אולג, давай будем в прямом эфире делать уроки, я и ты. וכל שבוע יש לנו שיעורי תורה, לא יודע אם אתם רואים כל שבוע. Каждую неделю у нас есть уроки Торы в интернете. וזה מגיע לאלפי אנשים. Это до тысячи людей сегодня смотрят. אמרתי לאולג, בוא ניקח סיכון. Я сказал, давай возьмём בוא נפתח ישיבה אינטרנטית. Давай откроем интернет обучение. לדוברי רוסית. Для русскоязычных. ניקח את כל התוכנית שלנו. Возьмём всю нашу программу, которая у нас есть. ונתרגם הכל לרוסית. И переведём всё на русский язык. ובוא נקים את זה לכל דוברי הרוסית בעולם. Мы поднимем это ко всем русскоязычным верующим во всём. בשנייה שהוא אמר כן, и в секунду, когда я сказал да, כל ההתקפות נגדו התחילו. проблемы у него начались. עכשיו קוראים לו יהודי אורתודוקסי. Сейчас его уже называют ортодоксальный. נגד ישוע, נגד הכנסייה, נגד אלוהים, נגד כולם. מזל טוב. навешивают разные ярлыки, ну поэтому желаем ему счастья. אתם יודעים מה אלוהים עשה בחצי שנה האחרונה? Но Господь сделал великие вещи за пол последних года. אלוהים שלח לנו מתורגמנים מכל מכל דוברי ה... ни одного переводчика Господь дал нам переводчиков. היום זה יום מיוחד. И сегодня у нас כי היום למעשה סיימנו להכין את הישיבה. И сегодня мы практически закончили уже приготовление нашей школы. ובשבועות הקרובים и в течение нескольких недель ближе. כל הישיבה תעלה לאור לדוברי הרוסית בכל העולם. наша ישיבה уже будет готова к русскоязычным по всему миру. ואלוהים משתמש בקהילה הקטנטנה הזאת דרך ואמת. И Господь использует вашу маленькую общину для этого. כפורצי דרך. как люди прорыва. לכל הציבור דובר רוסית בעולם. для всех русскоязычных людей. אתם תזכרו טוב טוב את המדרש הזה. и вы очень хорошо запомните моё слово. עוד שנה, עוד שנתיים, עוד לא יודע מתי. через два. שיהיו לאולג מאות ואלפי תלמידים, תזכרו את מה שאני אומר לכם. будут Олега сотни и тысячи учеников. בשם ישוע אני אומר לכם, זה יקרה. ישוע, я говорю вам, это обязательно случится. כי זה רצון האלוהים. потому что это есть желание. למצוא שליחים היום. найти делателей. לא למצוא מטיפים. просто найти проповедников. לא להמציא רבנים. просто раввинов искать. לא הפסול, לא... הוא רוצה שליחים. он хочет посланников. אז אנחנו החלטנו בישיבה אצלנו. и мы решили в своей ישיבה. שאולג יהיה השליח והוא יהיה חלק מההנהגה של כל הארגון הענק שלנו. чтобы Олег был частью, руководящей частью нашей школы. לדוברי רוסית בכל העולם. на русском языке отвечал за всю работу по. אתם צריכים להתפלל בשבילו. и вы должны молиться за него. עכשיו זה הזמן לא לשחק משחקים. сейчас время перестать. כל מה שקרה עד עכשיו, אם להביא את התורה, זה הזמן. все что было до сегодняшнего дня там здесь вот сейчас вот это. אני רוצה להגיד דבר אחרון על השליחות. я хочу последнее слово о посланничестве. שימו לב למשהו מדהים. смотрите что-то необычное. בסוף הפרשה בפרק 14. и в 14-м תזכרו טוב טוב מה שקרה. 14 главе. המרגלים באו ונתנו עדות שקר. вот эти соглядатые пришли. האנשים התחילו לבכות, להתלונן. и дали ложные свидетельства, люди начали плакать. כל המרגלים מתו. а вот эти все разведчики умерли. אבל היו שני אנשים שעמדו שם באמצע וקרעו את הבגדים שלהם ואמרו, חבר'ה, מה אנחנו עושים? и были двое, которые разрывали свои одежды и кричали: "Братья, что же мы творим?" ברוך השם. Слава Господу. שאולג עמד ואמר, "חבר'ה, מה אנחנו עושים?" Олег когда-то встал и сказал: "Друзья, что же мы делаем?" בתוך גוף המשיח. Что же мы делаем внутри тела Мессии? אלוהים ישמור, כי מצלבו את הבן אדם. меня почти распяли.
על מה? איזה שטו. שאנחנו נהפכים לשליחים, הרוב לא יקבל אותנו, תבינו את זה. הרוב לא קיבל את יהושע בן נון וכלב בן נפונה. הרוב לא יהיה איתנו, תבינו את זה. אבל אני רוצה שתשימו לב מה שקרה. Но обратите внимание, что случилось. אז כל עם ישראל התעורר. И весь Израиль вдруг проснулся. שים לב לפסוק הזה, ב-14, מדהים! Смотрите в 14 главе, что написано. 39! 14, 39, ונסיים בזה. 39 стих. מצטער, אני לא רגיל לתת דרשות כאלה קצרות. שים לב לזה, חשוב. וידבר משה את הדברים האלה, אל כל בני ישראל, והתאבלו העם מאוד. И сказал Моисей слова сии перед всеми сынами Израилеви, и народ сильно опечалился, воскорбел, написано. אנשים התחילו לחזור בתשובה. И люди начали каяться. הכנסייה האורתודוקסית, הכנסייה הפרוטסטנטית, והיהודים המשיחיים, כולם יחזרו בתשובה, תזכרו את זה. Послушайте мои слова. Церковь всех видов и деноминаций и народ Израиля, все придут к покаянию. Аймуна бли Тора и за имуна мета. Вера без Торы – это мертвая вера. А варсиму лев маше кара бе пасук 40. Но смотрите, что написано в 40 стихе. Ваяшкему бабокер ваял ал рошар ле мор. И встали они рано утром и стали взбираться к вершине горы. Инену! Вот мы. О, הגענו למסיבה. Вот мы пришли наконец-то. Олег, הגענו, הגענו למסיבה. Вот мы пришли наконец-то. Вот мы уже встали на вершине горы. הגענו. Вот мы забрались, ну всё уже. אומרים על זה ברוך מקיץ נרדמים. טוב, לא משנה. ועלינו אל המקום אשר אמר אדוני כי חטאנו. הגענו, עלינו למעלה. Мы залезли наверх, а Господь говорит нам, мы согрешили. אומרים בעברית, האסימון נפל. На иврите говорят, и переключился. האסימון נפל, הם הבינו את הטעות שלהם. И переключилось что-то в мозгах, и они увидели свою проблему. שימו לב לתשובה של משה רבנו. И смотрите, что Моисей ответил здесь. ויאמר משה, сказал Моисей, למה זה אתם עוברים את פי אדוני? Для чего вы приступаете слово Господне? רק אני בבולבל לגמרי. Я вообще здесь уже запутался. אלוהים אמר להם לעלות. Господь сказал им идти, подняться. ועכשיו שהם עולים להפך לשליחים. А когда они поднялись, чтобы быть посланниками. משה צועק עליהם ואומר להם, מה אתם עושים? Моисей говорит, что же вы делаете, эй? והיא לא תצלח. Вы не будете успешны. ואומר להם כאן, תשים, אל תעלו, כי אין אדוני בקרבכם. И Господь говорит, что не восходите, ибо Господь не на вашей среде. אין אדוני בקרבנו? Нету Господа. אבל אלוהים אמר להם לעלות. Но Господь сказал нам идти. אלוהים אמר להם להפך לשליחים. Господь сказал нам идти. כי העמלקי והכנעני שם לפניכם ונפלתם בחרב. Чтобы не быть вам пораженными перед врагами вашими. הם לא הקשיבו למשה. Но они не слушали Моисея. פסוק 44, ויעפילו לעלות אל ראש ההר. Но они дерзнули взойти на вершину горы. מה זה העפלה? כמו מעפילים, הם עלו. Они поднялись, побежали вперед. Они сказали, теперь мы хотим быть шлихим. А скажем, сказали вдруг, мы хотим все исправить. Теперь мы хотим быть светом. Теперь мы хотим ללכת ולכבוש את הארץ המובטחת. Мы хотим быть светом. Хотим, прости нас, Моисей. שימו לב לפסוק האחרון. Последний стих, смотрите. הם עולים. Они поднимаются. וירד עמלקי והכנעני שבהר ההוא, ויקום ויחתום עד חרמה. И случилось. И спустился Амалек и Кнани, и обитавшие на той горе, и били их, и громили их до Хормы. Что же здесь написано? שאנחנו נקראים להיות שליחים, когда мы призваны быть посланниками. תבינו משהו, זה לא הזמנה שאלוהים נותן לך, הזמנה פתוחה. מהיום עד סוף חייך. זה לא שליחות. Это не посланничество. Я даю тебе посланничество от этого дня и 50 лет вперед. שאלוהים נותן שליחות. Когда Господь дает задание. הוא אומר, זה היום. Он говорит, сейчас. זה עכשיו. Сейчас. זה במועד שנתתי לך. В этот секунду, в этот сезон. ואם אתה מפספס את המועד הזה. Ты упустишь свою возможность. ואחרי זה אתה מתחרט. А потом ты будешь извиняться. לא רק שלא תצליח. Ты вообще не преуспеешь даже. אתה תזיק לעצמך. Ты даже причинишь себе ущерб. אני אומר לכם משהו. אני מרגיש את זה על פי רוח הקודש. Я чувствую это в духе святом. שאלוהים קרא
עכשיו, זה הזמן. Сейчас Господь призывает. זה הזמן עכשיו. Сейчас в этот момент Господь призывает нас. להרים שליחים. Поднять посланничество. מציון. Сиона. לעולם. На все народы. במיוחד עם הדוברי רוסית. Именно к русскоязычным. להביא את הבשורה האמיתית. Принести настоящее Евангелие. כי מציון תצא תורה. Потому что Тора выйдет из Сиона. ודבר, הדבר זה ישוע, ודבר אדוני מירושלים. И דבר, слово, это ישוע, оно выйдет с Иерусалима. ברוך השם. Слава Богу. שאלוהים לא רק קרא לך להיות שליח, הוא קרא לכולנו פה להיות שליחים. Слава Богу, что не только ты или я, все, кто здесь, все посланники. אבל זה הזמנה לזמן, זה הזמנה לא פתוחה, זה הזמנה לזמן קצוב. Это не открытое предложение, когда вхожу, когда хочу. אנא, אל תבזבזו את זה. не пропустите. היהדות המשיחית נקראה היום להיות עדה בתוך עם ישראל, עדה של שלוחים שנשלחנו. מסיאנское движение это та община, которая принимает своё посланничество. הרשו לי לסיים בישעיהו. Я хочу закончить книгой пророка Исаии. לחזק אתכם, укрепить вас. אולי אתם לא יודעים שיש לכל אחד ואחד מכם שליחות? Может вы не знаете, что у каждого из вас есть посланничество? אל תפחדו להיכשל. Не бойтесь неудач. Ты ума же כתוב по. Смотрите, что написано. כתוב 48:16. 48 глава 16. מי רוצה להפך לשליח היום? Кто хочет сегодня стать посланным? מי רוצה להיות שליח? Поднимите вашу руку, кто хочет стать Амен. посланным. באמת להיות שליח. быть действительно לא כמו בכנסיות שכל אחד קורא לעצמו אפסל ושטויות שליח אמיתי של ישוע המשיח не просто как сегодня модно называть себя пастором или апостолом а действительно посланниками כן ברוך השם мы хотим да בואו תנו לי לחזק אתכם смотрите я хочу укрепить вас здесь לסיום а в конце פסוק 16 стих תקשיבו מה שהנביא אומר смотрите 16 стих קרבו אליי Приступите ко мне, приблизьтесь ко мне. תתקרבו אליי. שמעו זאת. Выслушайте это. לא מראש בסתר דיברתי. От начала тайно не говорил я. מעת היותה שם אני. Со времени, как было это в определении. ואתה. Там я. אדוני השם. Господь Бог. שלחני. послал меня. ורוחו. и дух свой. בתור שליח, תלכו עם הרוח. פסלל מניה, и как послание. תנו לרוח, לרוח הקודש, שתעזור לכם. пусть дух святой поможет вас. ותשלח אתכם. и пошлёт вас. קדימה. вперёд. שתוכלו להחזיר חזרה. чтобы вы могли возвратиться назад. את המילה הטובה חזרה הביתה. хорошее слово, добро пожаловать домой. אני יודע שאולי זה הרבה הרבה דברים היום. Может быть, многие вещи сегодня. שלא שמעתם אף פעם. Может быть, вы никогда их не слышали. אבל אני באמת מאמין. Но я действительно верю. שזה לא משנה. Что не важно. מה שאף אחד חושב. Что все думают. אלוהים מרים שליחים היום. Господь сегодня поднимает своих посланников. ואני רוצה את אבא שלך אולי גם יבוא. אולי כולנו גם יכולים לעמוד. ואת כל הזקני קהילה. שיבוא. אני גם רוצה להתפלל גם בשביל אולג. я хочу помолиться так за משפחתו и за его семью ברוך וגם בשביל כל הקהילה итак за всю общину מי שעמד ורמה שהוא רוצה להיות שליח и тот кто сегодня אנא תעמדו שנתפלל посланным тоже молитесь תודה לך אבא отец спасибо בוא קדימה בוא גם להניח את ידיו על אולג ואז גם להתפלל לקהילה можете возложить на Олега руку свою и также обратиться אבא אני מודה לך בשם ישוע על, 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 על אולג ועל משפחתו. זה אולג, איבו סימיו. וכמו היונה, על כמיעתו להחזיר את עץ הזית, חזרה לצון העובדת של עם ישראל, חזרה לתיבה, חזרה למלכות השמיים. את גולוב, כתורי דז'ל מסליצ'נו ויתף, כתורי וזרטילסה נזד, תקי אני, פוס וזרטיאצה נזד. אבא, כתוב בתורה שעם ישראל יתורו, יתורו אחרי הארץ. написано, что народ Израиля, что наследует землю. יתורו כמו מהמילה תור, ציפור תור.
כן, ציפור תור. כן, זה ציפור שיש לה כוח להמשיך, להמשיך, לטוס ולעוף. как птица такая итог которая будет следовать своему призыву тен ло это коах дай ему силу ламших лауф силу продолжать ло леватер не унывать לחפש את העץ, לחפש את היבשה и искать свой остров תודה לרבה שהוא לא כמו העורב спасибо папа за то что он не просто как בפרשה בפרשה אנחנו רואים את 10 המרגלים ואת 2 המרגלים. В недельной главе мы видим и 10 соглядатаев и 2 соглядатаев. בבראשית אנחנו רואים את העורב ואת היונה. А в книге Бытие мы видим голубя и ворона. תודה לך אבא שהוא לא כמו העורב, הוא כמו היונה. Спасибо отец, что он не как ворон, а как голубь. תודה לך אבא שהוא יחזיר ויחזק את כל הקהילה עם הבשורה, גם יחזק את האנשים פה בקהילה, בבית. גספוט יוקריפי יוסיל קשדווה בנשי הפשיני. תודה לך אבא שהשליחות פסיבה תיבה גספוט שאתו פסלניץ' זה לא רק שליחות שלו. אתה נפרוסת יבו פסלניץ' זה השליחות של כל הקהילה. אתה פסלניץ' שאתו פסי הפשיני. אז אבא, אנא שפוך את רוחך. יא פרשו תיבה זלי דוק סווי נפסיך. על הקהילה. נפסי הפשינו. שאנחנו כולנו נדע שאנחנו לא נוותר ולא ננוח ולא נירגע עד שכל עם ישראל יבשע. אז תן לנו את הכוח להמשיך ולחפש ולטור ולהסתכל ולתת את הבשורה הטובה כמו שדוד אמר, אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. תודה לך אבא בשם ישוע על כל השליח, כל שליח פה. אנא אבא תרים שליחים ושליחות, посланников и посланниц, צעירים ומבוגרים, молодых и старых, בנים ובנות, женщин и мужей, ילדים וילדות, детей и молодых и юнош, שיהיו שליחים, чтобы были посланниками, שליחים אמיתיים, настоящими. אנא אבא, גספוט, אנחנו לא רוצים לזוז לאר שאתה אומר לא, אנחנו רוצים לזוז שאתה אומר כן. Мы не хотим бежать на гору, когда ты говоришь нет, хотим бежать, когда ты говоришь да. אז תן לנו את החוכמה. Дай нам мудрость. לדעת מתי לזוז. Знать, когда идти. מתי לנוח. Знать, когда останавливаться. מתי לצאת לדרך. Когда выходить. ומתי לחכות. И когда ожидать. תודה לך אבא. Спасибо тебе. אנחנו גם מתפללים על הפרויקט של הישיבה. Мы также молимся за нашу ישיבה. אבא, אני מתפלל שאולג יצליח להרים מאות. ואולג был успешен и поднял сотни тысяч. ואלפי תלמידים. Тысячи учеников. בשם ישוע אנחנו מאמינים באמונה שלמה. Мы верим полной верой. שאתה קראת לדור הזה. Что ты призвал לקהילה הזאת. В эту общину. ולזמן הזה. И в это время. להביא את הבשורה הטובה. Принести хорошую весть. גם ליהודי. Так как иудею. וגם לגוי. Также язычнику. בשם ישוע, אבא. ישוע. אמן. אמן.